בואו נלמד איך מייצרים דרמה בשירותי אורחים. שירותי אורחים זה המקום לייצר בו אפקט וואו. אל תפחדו מזה, לכו עם הדמיון. קחו בחשבון שהחללים של חדרי השירותים אינם גדולים, ולכן המדידה היא מאוד חשובה. חישבו היטב מהם כל הפרטים שאתם רוצים שיופיעו בתוך החלל. במקרה הזה בחרנו לייצר אווירה אורבנית, תעשייתית, קצת כמו מועדון תל אביבי. השתמשנו בחומרים מברזל, אלמנט נגרות שכולל ארון אחסון ומראה שעומדת על מדף ותלויה עד התקרה על צירה. התאורה היא קטנה, בכוונה לייצר תחושה של מועדון, תקרה וקירות, בצבע וגם מינרלי שהוא באפקט של בטון, ורצפה ציורית בשחור לבן, קצת כמו בתל אביב. האקססוריז תואמים לייצר את כל הצבעוניות האכרומטית בחלל. אז מה דעתכם? יש דרמה?